הקלאסיקו של הכדורסל הישראלי, הפועל ירושלים באדום, מכבי תל אביב בכחול צהוב. אז בואו נהנה מערב של כדורסל טוב שיוצא עכשיו לדרך. פרמר, אותו הצידה. הנה בקווה, מאבד את הכדור, אבל שומר עליו בסופו של דבר. יופי, איתי סגב. כמעט הייתה חטיפה, וזה בדיוק המקומות שאיתי סגב צריך להיות שמה. רולנד עם הכדור עכשיו, עדיין שתיים להפועל ירושלים, פישר רחוק מן הסל. דונטה סמית מקבל את החסימה, לוקח את הזריקה, הנה השלשה של סמית. כן, הוא בקושר טוב. לנסברג הולך פנימה, לנסברג, כדור של הפועל ירושלים. החטאה היא של לנסברג. פעמיים היו למכבי הזדמנויות למתפרצת, פעם אחת סגב הלך לו במקום, פעם שנייה לנסברג הלך על כמה אנשים. איזה יופי. איזה יופי, זה תרגיל שבכלל הלך לליאור אליהו על לנסברג. הנה דנקן הולך חזק ועושה את הנקודות. אבל ירושלים משחקת חכם בסבלנות. הנה ג'נינג, שבע שניות, שש שניות. נותן לדנקן, דנקן לוקח את הזריקה ועושה את השלשה. וגודס מרים ידיים. שוב ג'נינג. עדיין אין לו נקודות בהפועל ירושלים, כדור של דנקן, לוקח את הזריקה דנקן ועושה את הנקודות, שתיים דרך על הקו, דנקן עם שבע נקודות. והנה הנקודות הראשונות של ג'נינג, חטיפה שלו, בהפועל ירושלים, נו, שיהיה בשעה טובה. עכשיו ג'נינג, איזה יופי של כדור, הוא נתן לגפני, אסיס גדול של ג'נינג. הנה ג'וש דנקן, ברטי מור, עדיין בלי נקודות במשחק הזה. והנה השלשה הזאת של אלפרין, הקהל לא טוען, כן, נכון? הקהל טוען שהיה פה הפרה של עוד צעדים, או הקפצה כפולה. הנה ג'נינג הולך חזק אל הסל, וואי זה יופי, איזה אסיס גדול של ג'נינג לפישר. וגם הייתה עבירה של פניני שם. הנה פארמר, הולך, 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 הולך. יסל וגם עבירה. יכול למחפש את סל ראשון ברבע השלישי הזה. הנה כדור של ליאור אליהו עם בונוס של זריקן. ניני עם הכדור. הנה התחיל מופע שלשות, דדין סמית עם השלשה הזאת. הנה זריקה לשלוש ולנסברג עם השלשה הזאת. 66-48. לא, זה שלישית של דונטה סמית. טכני. טכני לפישר? כן. פישר, מה קרה לפישר? אתה מבין מה יכול להעיר משחק? ופה לנסברג... וזריקות של לנסברג. לנסברג מגיע. לחש לו משהו באוזן. מוציא אותו מריכוז. 66-51. יש... סימני חיים על הפנים של גיא גודס. רוצ'סטי עם הכדור עכשיו, הקהל כאן בטירוף. כדור אל דווין סמית. שוב רוצ'סטי. 10 שניות על שעון ההתקפה עכשיו. רוצ'סטי עם שמירה של ליאור אליהו, הוא הולך לפנימה, לוקח את הזריקה וקובר אותה. שלשה של רוצ'סטי. 66-54, כדור של מכבי תל אביב. פארמרי בכדור עכשיו. אל דווין סמית, הולך פנימה ללנסברג. לנסברג עושה מה שהוא רוצה. איפה ירושלים? הנה עכשיו ברטי מור. וואלה. הילד הזה, איזה ביצים, סליחה על הביטוי, יש לו כמה אופי. רוצ'סטי מחפש את לנסברג ומוצא אותו. רואה את ליאור אליהו מולו, רק לתת הבעת הוא ילך. הנה הוא ילך אל הסל, הנה הוא ילך אל הסל ויעשה את הנקודות. למה לא לעשות עבירה בדרך? לירושלים יש עבירה אחת. 10 הפרש להפועל ירושלים, מכבי תל אביב. להפסד ראשון העונה, הפועל ירושלים במאזן של 3-0 כמו ראשון, איזה יופי, איזה יופי, איזה יופי של בעלה, 87-75. מכבי הרים הידיים. אז בסופו של דבר היא יצאה מהעניין הזה, מהלחץ הגדול שמכבי הפעילה. גיא גודס הפסיד את המשחק הזה. אני לפחות ציפיתי ממכבי שישחקו במחצית הראשונה, ברבע הראשון, שיצאו כמו מילואה של תותח, וישחקו ברבע הראשון וברבע השני, כמו שהם שיחקו ברבע השלישי.